קבלו סיפור קצר, חסכנו לנעמה 164,000 שקל בפחות מ5 דקות. לפני כמה שנים נעמה פרסמה אצלנו בקהילה שבעלה עובד בהייטק ופרסמה את דמי הניהול שלו. הבאתי לה טריק קטן שחסך לה המון כסף בפחות מ5 דקות. אז הדבר הזה קורה אצלנו כל הזמן, עם מאות אלפי חברי קהילה שכל פעם מתייעצים לגבי הדמי ניהול, לגבי מסלול ההשקעה, לגבי הביטוחים שלהם, ושי ואני הבנו שאנחנו לא יכולים לעזור לכל אחד בפרטי, ולכן פיתחנו טכנולוגיה. אז בואו נראה מה הטכנולוגיה שלנו יכולה לעשות עבורכם. אז קודם כל במערכת אתם תוכלו לראות את כל העולם הפנסיוני, הביטוחי, וגם כמובן קרנות ההשתלמות וקופות הגמל שלכם. כמובן שאנחנו מושכים את הנתונים מחברות הביטוח ומציגים לכם אותם בצורה ברורה ופשוטה במערכת. אז אחרי שהבנו מה יש לנו ומה אין לנו, בואו נעבור לשלב התובנות. המערכת שלנו מבוססת טכנולוגיית AI, ולכן היא אובייקטיבית בצורה מלאה. וכאן הערכים שלנו, ידע שווה כסף, נכנסים לתמונה. קודם כל אתם מקבלים מערכת אובייקטיבית עם טכנולוגיית AI. ודבר שני, הנגשה פיננסית בשפה שכל ילד יכול להבין, וזו בדיוק הסיבה שלאורך כל המערכת אתם תראו אותנו מדברים בסרטונים קצרים וברורים ומסבירים לגבי מונחים בעולמות הפנסיה והביטוחים, וכמובן מי שיוצא הרחבה לפודקאסטים ומאמרים נוספים. זה עד כדי כך פשוט. הישענו לאחור, תנו לטכנולוגיה לעבוד בשבילכם.